מה קורה אם הפסקת לחפוף במשך 30 יום? ביום הראשון, את מתקלחת. השמפו מסתכל עלייך בצורה מוזרה. את משפשפת את הקרקפת, נכנסת לפאניקה. את מתעלמת מזה. יום 7, השיער שלך שמנוני באופן מוזר. כבד, כאילו השריית אותו בשמן זית. החברים שלך שואלים אם את עוברת תקופה קשה. את משקרת ואומרת שלא. המשמר היווני התחיל. לשון, הקרקפת משחזרת חלב. זה בגלל שהשמפו התנה אותה להיכנס לפאניקה כל יום במשך שנים. יום 15, משהו משתנה. ייצור הנפט מועט. הקרקפת שלך מבינה שאת לא חוזרת עם מוצרים קשים. היא מתחילה להסתגל. יום 20, השיער שלך שונה, רך יותר, חזק יותר. שמנים טבעיים. האם מוצר גוף סוף סוף יכול לעשות את מה שהוא נועד לעשות? לפני שתעשיית השמפו שכנעה אותך. בעיה גדולה. יום 25, לשיער שלך יש יותר נפח וברק. אנשים מתחילים להחמיא לך. עדיין לא סיפרת לאף אחד את הסוד שלך. הם חושבים את משתמשת במוצר יקר מדי. את משתמשת במים. יום 30, את מסתכלת במראה. השיער שלך יפה יותר מתמיד. עם שמפו. מדף האמבטיה שלך פשוט איבד את המוצר הנמכר ביותר שלו.